עברתי לפה לפני חודש. אז נשפט קצת את התמונה הזאת שעברה דירה. זו התמונה הראשונה שציירתי בחיים שלי. מת על הדירה הזאת. סוף כל סוף זה הום סוויט הום. אז האמת שחשבתי שהדירה הזאת מושלמת, עד שראיתי את כל הפרסומות של פיקוד העורף, והבנתי שכל דירה צריכה מרחב מוגן. אז התקשרתי לפיקוד העורף. אז היא שאלה אותי אם יש לי מקלט בבניין. יש לי מקלט בבניין? טוב, זה לא מקלט. יש מקלט, יש ספרים. יש לי איפה לשבת, יש מים, וחוברת של פיקוד העורף. בוא נראה מה חסר. אני כבר יודעת איפה המרחב המוגן שלי, כי צריך להיות מוכנים. ליתר ביטחון. לא חוזרים על אותם.